ברוכים הבאים לערוץ טוב. האם שאלתם את עצמכם פעם כמה רחוק מוכנה מדינת ישראל ללכת כדי להתחמק מפיצוי של ילדים שספגו התעללות מצד הגננת שלהם בפעוטון רק בגלל שהם מתנחלים? סיפור מזעזע לחלוטין שמביא אותו אלינו הבוקר עורך הדין אסף דרי, שמייצג את הילדים הללו ובני משפחותיהם בתביעה שהוגשה בין השאר נגד מדינת ישראל. בוא תן לנו את הסיפור הזה. שלום, כן, אנחנו מדברים על תביעה בעצם שמקורה בפרשה של התעללות מזעזעת בפעוטון שבו נפגע ילד בן חצי שנה כתוצאה מטלטול שטלטלה אותו הגננת, הפעוטון בבית אריה, ואנחנו הגשנו תביעה נגד אותה גננת מתעללת וגם בין היתר נגד מדינת ישראל. ונדהמנו לגלות טענה בתשובה של המדינה לשאלון בהליכים המקדמיים ששלחנו, שבאה ואומרת המדינה שלדעתה החוק שאמור להגן על אותם ילדים, חוק הפיקוח על משפחתונים, איננו חל מעבר לקו הירוק כהגדרתם. זאת אומרת שאנחנו מדברים על אוכלוסייה של 500,000 ישראלים וישראליות שמתגוררים ביישובים בשטחי יהודה ושומרון, ששולחים את ילדיהם לגנים ולפעוטונים ולמשפחתונים, ומדינת ישראל, כל מה שיכולה להקציב להם, זה מפקח אחד לכל האוכלוסייה הגדולה הזו, שלא עושה בעצם כלום, הם לא שולחים מפקחים, הם לא בודקים שיש מצלמות אבטחה, הם לא בודקים פוליסת ביטוח. כי לשיטתם הם לא מוסמכים לבצע את כל הפעולות הללו. לשיטתם הם לא מוסמכים או לא חייבים לבצע את הפעולות האלה, ולא לבדוק שום דבר, לא לבדוק עבר פלילי של הגננת, לא לבדוק קיומה של פוליסת ביטוח עבור אותם ילדים, לא לבדוק אפילו אם המבנה שמתנהל בו הגן או המשפחתון הוא מבנה בטוח, בטיחותי או מבנה מסוכן. אז אתה אומר, המדינה מרהיבה עוז לענות שיש אזרחים ישראלים, משלמי מיסים, שגרים תחת ניהול ופיקוח של מדינת ישראל בכל היבט ועניין, אבל כאשר הם שולחים את ילדיהם למעון, לפתע הילדים לא מוגנים עוד. ממש ככה. זאת התשובה של המדינה. מה אתם עונים ככה לבית המשפט כאשר המדינה אומרת את הדברים הללו? אז קודם כל אנחנו אומרים שהתשובה היא תשובה אבסורד שאף אדם בר דעת ומוסרי לא יכול לקבל אותה. זה ברמה המוסרית כמובן הבסיסית ביותר. ודבר שני, ברמה המשפטית אנחנו אומרים, ודאי וודאי שהחוק חל. הרי יש חוק שחל על כל אזרחי מדינת ישראל באשר הם, ולא קשור בכלל למקום ישיבתם ולמקום מגוריהם בארץ ישראל, במדינת ישראל. וכל מה שצריך הוא פעולה של פרשנות של החוק. זאת אומרת, המדינה באה וצריכה לבוא לבית המשפט ולקבל אחריות מלאה ולהגיד, אנחנו מכירים בכך שהפרשנות הנכונה של החוק היא שהוא חל על כל ישראלי באשר הוא. המדינה בוחרת מטעמים לא ברורים לנו לחלוטין, ושהם כמובן בלתי לגיטימיים, לבוא ולומר, יש לנו טענה טכנית כזו או אחרת שהחוק איננו חל בשטחי יהודה ושומרון, שזו טענה שאנחנו מקווים שאוזניו של בית המשפט יצלצלו כשהוא ישמע אותה. יש לנו דיון ראשון בדצמבר ואנחנו מחכים לראות מה יאמר על זה בית המשפט. כן, אז צריך לומר שהסוגיה הזאת הופלה אתמול בערוץ 14, שם הלכו ואספו תגובות משרשרת של משרדי ממשלה. משרד הרווחה שלח את העיתונאי למשרד הכלכלה, ששלח את העיתונאי למשרד החינוך, ומשרד החינוך אמר לערוץ 14 שהחוק דווקא כן חל. עכשיו בוא נשים רגע בצד את הסיפור הטרגי והמטריד הזה וננסה להבין את האירוע הזה שבו מדינת ישראל סוחרת במקרה זה עורך דין מחוץ לפרקליטות, מחוץ לשירות המדינה, והללו, למרות שמייצגים את מדינת ישראל, נוקטים כל אמצעי שעומד לרשותם כדי להדוף תביעות של אזרחים, כאילו היה מדובר באזרח רגיל. כמה תדיר אתה רואה את התופעה הזו בעיסוק המשפטי שלך ביומיום? לצערי זה תדיר מאוד. ואיך אתה מגדיר את עורכי הדין שמולם אתה עומד, שמייצגים את מדינת ישראל, בין אם מדובר בעובדי מדינה, ובין אם מדובר במשרדים פרטיים שנזכרו לשם כך? אני מנסה להיות הגון עד כמה שאפשר ולא לייחס לאנשים חלילה כוונות רעות. ולכן אני ניגש לעניין בזהירות ואומר כך. אני מתאר לעצמי שאותם עורכי דין פרטיים שמוסמכים עד הוק על ידי היועץ המשפטי לממשלה או באופן קבוע לייצג את מדינת ישראל, עושים כמיטב יכולתם. אני חושב שהם מרגישים שמדינת ישראל היא הקליינטית שלהם והם צריכים לשמור עליה. אבל אנחנו צריכים לזכור שכאשר המדינה מיוצגת כמו שצריך להיות על ידי פרקליטות המדינה, אז הפרקליטים אינם רק עורכי דין שמגיעים לבית משפט כמו עורך דין פרטי ומשתמש בכל תעלול וטריק לגיטימי או ספק לגיטימי כדי לשמור על לקוחו, אלא הפרקליטות יש לה מחויבות ציבורית כלפי האינטרס הציבורי, כלפינו אזרחי ואזרחיות המדינה. ולכן כשמופיע מולי פרקליט מפרקליטות המדינה, אני חושב שגם אם יש לי ויכוח משפטי או לגיטימי, הוא יותר קשיר לחשוב על השלכות רוחב של מה שהוא עושה ואומר מאשר עורכי דין פרטיים שרואים לנגד עיניים את הקייס הספציפי שניצב למולם. אבל צריך לסייג ולומר פה
שמי שגם נתן לנו את התשובה הזו, האבסורדית, שכביכול החוק הפיקוח לא חל ביהודה ושומרון, זה לא רק הפרקליט או עורך הדין, אלא גם עובד בכיר של משרד העבודה והרווחה. כלומר, הדינמיקה היא שבתיקים שכאלה ישנו עורך דין פרטי שכותב את התשובה, אבל בתשובות מהותיות, ובוודאי כאשר מדובר כאן בתציר, אתה אומר זה היה במענה לשאלון, זה היה עובד מדינה שחתם על התציר בפני עורך דין? אכן, כן. עובד מדינה, עובד של משרד העבודה והרווחה, עובד לא זוטר, אתה יכול לתאר לעצמך, שבא וחתם על תציר כזה, שבו הוא אומר את האמירה הקשה הזו, שלדעתי מאופן הניסוח, שהוא קצת מתחמק, אתה מרגיש שהוא מודע לזה, שזה לא בסדר. ואני חושב שאפשר גם לומר בזהירות שאם האחראים על אותו עובד, דהיינו מנכ״ל משרד, שר או שרה, היו נותנים את דעתם על העניין הזה, אני חושב שהם היו נזהרים בזה קצת יותר. וזו נקודה חשובה, משום שבואו נצא לצורך הדיון כרגע מתוך הנחה שמבחינה משפטית הוא צודק. כנראה שזה לא המצב, אבל נניח לצורך הדיון שהחוק הזה לא באמת הוחל ביהודה ושומרון. עכשיו הוא כשהיה תביעה, וכאשר מוגשת תביעה נגד מדינת ישראל, במסגרת התביעה יכולה לעשות דברים כהסכמי פשרה, מבלי להודות בטענות משפטיות. הרי לקוחות שלך רוצים את הפיצוי הכספי, מדינת ישראל רוצה כרגע שלא תצא החלטה מידיו של בית המשפט האם החוק חל או לא חל. המדינה יכולה להעניק את הפיצוי הכספי במסגרת הסכם הפשרה, מה שנקרא מבלי להודות בטענות. יש דיבור בכיוון הזה או שעוד מוקדם לדבר על כך? זה מוקדם, אבל קצת מוקדם. כלומר, אנחנו נמצאים בדיוק על הסף של השלב הרלוונטי שבו צריך לדעת האם כן או לא פנינו לפשרה, ואני לחלוטין מסכים עם מה שאמרת. כן. כלומר, אני חושב שגם אם מדינת ישראל סבורה שמבחינה טכנית משפטית אפשר לפרש את החוק באופן האבסורדי לטעמי שבו הם מפרשים אותו, בנסיבות המקרה ובגלל השלכות הרוחב וכדי שלא תהיה הצהרה של המדינה שבאמת ילדי יהודה ושומרון מופקרים וחשופים, בדיוק בגלל זה המדינה צריכה לבוא ולומר, אני שמה כרגע בצד את החוק, ואני אומרת, לא ייתכן שילדים יישארו מופקרים וחשופים, ולכן אנחנו נהיה מוכנים לבוא ולהציע סכום פיצוי כפשרה, עם או בלי להודות במידה כזו או אחרת של אחריות. טוב, עורך הדין אסף דרעי, הבאת לנו סיפור מאוד מאוד חשוב ומאוד מטריד. אנחנו קוראים לכם, צופים וצופות, לקחת את המציאות הזאת לידיים, תשתמשו במקלדות שלכם, תשתמשו בטלפונים שלכם, תכתבו לנבחרי הציבור שלכם, גם ברשויות המקומיות ביהודה ושומרון ובכלל, גם לחברי הכנסת והשרים, עכשיו אנחנו ערב בחירות, זה הזמן, לא יעלה לדעת, לא שמדינת ישראל מפקירה כך את ילדי יהודה ושומרון, ולא שהיא משיבה כך לבית המשפט. אסף דרעי, תודה רבה על הסיפור החשוב הזה שהבאת לנו, ולסיום, אנחנו שוב נזמין אתכם, צופים וצופות, להיכנס לעמוד היוטיוב שלנו, ולאתר האינטרנט של ערוץ טוב לתכנים נוספים. עד אז, להתראות. Thank you.